שלא נהיה ביחד. עדיף לך. לשנינו. לא לי. אתה בכלל אוהב אותי? זה לא קשור. הכי קשור. ליאן. אנחנו עברנו יותר מדי ביחד. אי אפשר להמשיך מפה. באמת. אמרת שסלחת. סלחתי. אבל אתה עוד כועס. יכול להיות. בגללה? אתה עוד אוהב אותה? הלוואי שהייתי אוהב אותה. זה מה שמגיע לה. לי לא מגיע. ממש, אבל ממש לא במצב שלה. טוב. טוב. שכבתי עם מיקי. אתה מספר לי את זה? לא יודע. ביי. ביי. Don't touch me.